אומר הנביא ירמיהו, פרק א', כל אחד יכול לקרוא את זה. פסוק י"ד, נתחיל מי"ג: ויהי דבר ה' שנית מאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. ויאמר ה' מצפון תיפתח הרעה, עמקור יושבי הארץ, כי הנני קורא לכור משפחות במרחות צפון הנאום אדוני ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים ועמקור חומותיה סביב ועמקור הרי יהודה. אתם שומעים? פחד פחדים! פחד פחדים. אומר הנביא ירמיהו, הוא לא אומר בעצמו, בורם נתן לו את הדיבור. ויאמר אדוני אלי מצפון תיפתח הרעם, כל יושבי הארץ. פחד. הנבואה הזאת נאמרה על ימי אחרית הימים, לפני ביאת משיח. זה הימים שלנו. מה כתוב בנבואה? תקראו בעצמכם, מצפון תיפתח. ההרעה, בהא ידיעה, כמו כתוב תיפתח רעה, רעה זה גם מדרום, רעה זה גם מהמזרח, מכל מיני כיוונים, מהחותים. הרעה, בהא ידיעה, כתוב מצפון. מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? לדעת, אומר הרמב״ם בהקדמה למשניות, כל נבואה שנאמרה על ידי נביא, אם זה נבואה טובה, חייבת להתקיים, חייבת להתקיים. אם נביא ניבא משהו טוב לעם ישראל, חייב להתקיים. אם זה נבואה רעה, לא חייבת להתקיים. נבואה רעה, לא חייבת להתקיים, תלוי בנו. הנביא ניבא שאם אנחנו לא בסדר, אז מה יהיה המצב? מצפון תיפתח הרעה. מה אנחנו עושים עם זה? ראינו, דיברנו על זה כבר קודם, עולם, מה אומר? סיר נפוח. אני רואה סיר נפוח. מה זה סיר נפוח? אתה רואה שאישה מבשרת, הסיר מראה עדים, מראה עדים, מראה עדים, מראה עדים, ואז הוא נפוח. יחזום כבר, בבת אחת כבר, מרוב העדים, מרוב החום. נתפוצץ. אסיר בצפון מתנפח. חיזבארה, סוריה, איראן, מרחוק, צפון קוריאה גם כן על הכוונת להצטרף. מי יודע מי עוד, מה אנחנו עושים. זהו, כרגיל, ממשיכים בסדר יום כרגיל. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אנחנו רואים פה שמתרקמת, נוצרת פה, מתחממת איזה סכנה, ואנחנו יושבים כרגיל, הולכים לדיסקוטקים. בשבוע שעבר עיריית ירושלים אישרה מממן עוד אירוע תועבה באיזה מקום. עוד הרבה זמן. כמו לא עכשיו גמרנו, לא מזמן, מצעד תועבה בירושלים, זה מה שאנחנו עושים? שם ירחם, למה, למה ככה? למה ככה? זה, זה, זה מה שיציר אותנו מצפון, תיפתח הרעה? מה אנחנו, אין לנו סכר לעשות מחלוקות, הפגנות, ימין, שמאל? זה מה שאנחנו עושים? לא. יהודי יקר, יהודייה יקרה, קום נבואה, לא טובה, היא לא חייבת להתקיים. כל נבואה לא טובה, לא חייבת להתקיים, תלוי בנו. אם אנחנו עושים רצון השם, אז בעזרת השם יכול רק להיפתח ותיפסק הרעה. השם יכול לשנות את זה בצורה זו או אחרת. מה נעשה? מה נחגש שיפתח ואז יהיה כואב? ואז נגיד, אבא תשב"א, אתה חוזרים בתשובה, תעזור לנו, זהו, אין מי לשנות. רק אתמול נפל איזה פצצה באיזה מגרש של, של משחקים באיזה כפר דרוזי. כמה אנשים נפגעו, כמה אנשים נפגעו, שמי אחר. אדם יודע מה יהיה מחר, מה יהיה ירד יום, איפה שהוא גר. מה כתוב? מצפון תיפתע הרעה על כל יושבי הארץ. לא כותב רק על הצפון. אם היא תפתח ואנחנו לא נעשה תשובה, כתוב עמקור יושבי הארץ, מה עושים? בואו נשתנה, בואו נשתנה. אומר הרב רבי סעדיה נחמני, חובה עלינו מידע, להודיע ולהיוודע, שאין לנו שום עסק עם הגויים, לא עם הערבים, ולא עם אף אחד מאומות העולם. זה באמת צריך לדעת. כך הוא אומר, סכסוכנו בשורשו ובינינו ובין אלוקינו. יש לנו סכסוך עם הבורא יתברך. הוא מחזיק מקר ודיברנו על זה כך, עכשיו המקר הזה נקרא חיזבאללה, ומהדרום המקר הזה נקרא חמאס, ויש מקר שנקרא חותים, מה שמוכיח שהמלחמות של עם ישראל זה לא טבע. כי אם זה הטבע, היינו נלחמים רק מי, מי שנגד אויב, שבאמת האויב שלנו. מה קורה, מה, מה החות'ים, מה הקשר שלהם? זה רק מוכיח שהמלחמה שלנו היא לא טבעית. בורר עולם מראה לנו, אתם תגמרו עם החמאס, יש חות'ים. אם לא חות'ים, יש צפון קוריאה, אם לא צפון קוריאה, יש עוד ארצות. תדעו לכם, אין תקנה! אין תקנה! עד שנעשה תשובה. עד שנוריד את הראש, נגיד אבא שבשמיים, טעינו, חוזרים בתשובה. טעינו, חוזרים בתשובה. אין תקנה אחרת. מי שאומר אחרת הוא משקר. זה לא נכון. גם אם עכשיו יהרגו את החמאס. חיזבאללה, יעשו מה שיעשו, אם לא נתקן מהשורש את הבעיות שלנו עדיין יהיו אירועי תועבה וחילוני שבת ובגידות וסטיות ולא שומעים שבת אז יבוא או אם לא חותים, יש עוד, יש הרבה ארצות, יש הרבה דרכים למקום לעורר אותנו יהודים, אל תגידו לא ידעתי אל תגידו לא אמרו לי אומרים לכם את האמת, הסכנה שלנו זה לא מהחמאס ולא מהחיזבאללה, הם רק מקנות שהבורא יתברך נעקוד בנו או נעזיר אותנו. הבעיה שלנו זה העבירות שלנו שאנחנו לא הולכים בדרך שהבורא יתברך שברא אותנו, שברא אותנו והטיב איתנו ועשה אותנו עם. שכחנו את זה, התערמנו מזה, ולא הולכים בדרך שהוא מצווה אותנו. זה השורש, מקום הבעיות שלנו. אם נתקן את השורש, הכל יסתדר מהצד היותר טוב. אם לא נתקן את השורש, רק נת... נתמודד עם הענפים, לא יעזור כלום. אם נחשוב רק שהחיזבאנלה זה הבעיה שלנו, והחמאס... הרי בתוכנו יש אויב יותר מסוכן מחמאס, יותר מסוכן מחיזבאללה. בתוכנו, בתוכנו. אחד מהראשים שלהם, של שהערב רב אמר שהדתיים החרדים יותר מסוכנים מאיראן. <laughs> אנחנו אומרים שהם יותר מסוכנים מאיראן. הם, הם יותר מסוכנים מאיראן. אלה שרוצים לנתק את עם ישראל מהבורא, עושים כל מיני דברים שלא יהיה בעם ישראל תורה, מגייס את הבחורים, שיהיה חוק ש שלא מלמדים תורה ויהדות בעם ישראל, שעוד מצעדי תועבה ועוד דברים לא טובים. זה יזום הכול, ומייבא עוד כמה עשרות ערפי גויות שהתחתנו עם יהודים פה. זה אויב יותר גדול מאיראן, יותר מסוכן מאיראן. יהודים תרחו עיניים, אין עוד הרבה זמן לעשות חושבים מתוך רוגע ושנווה. סגור את הפרלפונים, צא מאיזה שדה, מאיזה מקום שקט, תעשה חשבון נפש. תרים עיניים לשמיים, תתבונן בחיים שלך, בכל העולם, בכל כדור הארץ. תראה פרח, תראה עץ, תראה מה, מה השם עשה, מה רבו מעשיך השם. תחשוב עומק, אר תהיה רדוד, אר תהיה שטחי, אר תכריח חיי הפקרות, אר תיתן להם להטעות אותך, אתה יהודי טוב, אר תיתן לרשעים להטעות אותך, מרמות אותך, להסתיר את האמת ממך, להסתיר את הבורא יתברך ממך, אר תיתן להם שיסתירו את הבורא יתברך ממך, את התורה הקדושה, את האמונה הקדושה בבורא, אר תיתן להם מסתיר את הבורא יתברך ממך. בורא עולם, קו כן? זוכרים? אתמום ראיתי בבית הכנסת, ככה בחצר, ראיתי ילדים משחקים מחבואים, נזכרתי שאני הייתי קטן. גם אנחנו היינו קטנים, היינו <laughs> משחקים מחבואים. משחקים מחבואים! אחד יוצא מחפש, אחד, שניים, שלוש, אני יוצא מחפש. עכשיו... תארו לכם, אבא משחק עם הילד שלו, ילד בן ארבע. והילד בן ארבע עוצם עיניים, אחד שניים שם, אני יוצא לחפש אבא, הוא חכם, הוא אבא. הוא מתחבא טוב, והוא רואה שהילד לא מוצא אותו, והילד קצת קצת, קצת קצת רוח. הוא לא יודע מה לעשות. אז האבא רוצה, אבא מה רוצה? שהבן ימצא אותו. והבן גם רוצה למצוא את אבא שלו. אז אבא עושה קצת רמזים, עושה קצת רעש פה, מזיז את הענף, עושה קצת רעש מאחורי העץ, איפה שהוא מתחבא, כדי שמה? שהבן ימצא אותו, ושהבן מוצא את אבא, אבא, הנה אתה, אחת שתיים שלוש אבא. ואז מי שמח? גם אבא וגם הבן. אחים יקרים, אבא שבשמיים משחק איתנו מחבואים. אבא שבשמיים משחק איתנו בחבואים, הוא רוצה שנחפש אותו. הוא רוצה שנחפש אותו, ושנמצא אותו! נראה, הנה הפאפו. כל, ההשגלה, כל הניסים הנברואות שעשית, הנה אתה עשית את הנס הזה! אתה שמרת את עלי פה! אתה ייצרת אותנו מהחמאס באיזה מאה מקרים כאלה ואחרים! אתה הושעת אותנו בכל ההיסטוריה, זה אתה היית! זה לא M16 ולא F15 ולא הצבא ולא הקצין הזה ולא החבר כנסת הזה ולא השר ביטחון הזה, זה אתה! זה, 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 זה אתה בורא יתברך, אתה! זה מה שהשם רוצה. הוא רוצה שנמצא אותו בתוך כל ענייני החיים. מי שלא מחפש אותו זה הכי בעיה. סיפר אחד מאדמורי חב"ד, שפעם הבן שלו נכנס בוכה הביתה. בני, למה אתה בוכה? הוא אומר, אני אגיד לך, אבא, למה אני בוכה? שיחקנו מחבואים, שהיה התור שלי, אני חיפשתי אותם. עכשיו התור שלי, שהם יחפשו אותי, ומי שצריך לחפש אותי, הוא לא רוצה, הוא הפסיק לשחק, אז אני בוחר, כי אין מי שיחפש אותי. אומר אותו אדמו"ר צדיק, לא זוכר מי זה היה, אחד מאדמו"רי חב"ד, הצדיקים והקדושים. איי איי איי, כמה הבורא יתברך מצפה שנחפש אותו, ושאנחנו לא מחפשים אותו, הוא מצטער. אבא שבשמיים מצטער כשאנחנו לא מחפשים אותו. יהודים, בואו נחפש אותו. זה לא קשה למצוא אותו. אה? אומר החזון איש, אני מתבונן בפרח. שאני יכול להגיע מכזאת דבקות בבורא. פרח! שקי מגוז קוקוס! כזה קשה, יש שם איזה שני מקומות שקרים, שאתה יכול לעשות כמו איזה חור בשביל אחד שיצא המים, והשני שיצא האוויר, בצורה של פנים של קוף. מי עשה את זה? המקום צב ושם! רואים את העקבות של הבורא. לא מייד אין שיינה! זה לא תוצרת סין, זה תוצרת הבורא <laughs> זה תוצרת הבורא יטברך. <laughs> הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, תראו, קום עץ, קום פרפר, קום חיה, קום בן חי, קום כוכב, ירח, שמש. קור בן אדם, קור תינוק של אומת, זועק! השם ברא אותי, הבורא ברא אותי! רק מה? צריך לעשות איזה... מי שלא רוצה לראות? אתה מה הוא לא רוצה לראות? אתה רוצה מנעים? אתה תפסיד! אתה לא רוצה לחפש את הבורא? אתה תפסיד! ההפסד כמו שלך. יש איזה, אומר את זה אבן חנן וסרמן, בנקת המרים הוא מביא, איך אפשר לצוות בחור בן 13 יהודי שיאמין בבורא? הרי אפילו אנשים בני 60-70 מדענים עדיין מסתפקים בזה. אז נער בן 13, איך אפשר לצפות? הוא לא החכים, הוא לא חקר את הבריאה. אומר הרב חנן וסרמן דבר פשוט, מאמין בבורא, כל ילד קטן יכול להבין את זה שזה אמת. אם הוא לא משוחד, ילד קטן עדיין הוא לא משוחד, אפשר להסביר לו, הוא מסתכל בעיניים נקיות. אבל בן אדם שהוא נהיה גדול, הוא כבר עושה חשבונות. רגע. אם אני אאמין בבורא, אני צריך לכבד אותו. צריך להתחשב במה שהוא אמר, במה שהוא רוצה ממני. אבל אני רוצה להיות חופשי. אני לא רוצה שיהיה מישהו שיגיד לי מה לעשות. אז אני אעצום עיניים. אני לא רואה איזה יופי, פטנט, איזה חכם אני. אתה לא חכם. אתה לא חכם. אני לא רוצה להגיד את ההפך. אתה לא חכם.